בשם הדמוקרטיה, אני רואה ניסיון לרמוס את הדמוקרטיה. ביום שאחרי ההפגנה הגדולה ביותר במחאה נגד ראש הממשלה, נתניהו ייחד חלק ניכר מישיבת הממשלה לתקוף את המפגינים. בני, אני לא התכוונתי לגעת בהפגנות, אבל כיוון שאתה נגעת בהן, אני אגיד כמה דברים. זה מדגרות של קורונה, מתדלקים את ההפגנות האלה, במיוחד בהתגייסות תקשורתית שאני לא זוכר כמוה, ומעודדים אותה, מאפשרים לשתק שכונות, מאפשרים לחסום כבישים. לא הקורונה ולא המשבר הכלכלי ולא מאות אלפי המובטלים. שש דקות מישיבת הממשלה הוקדשו לנאום נגד המפגינים והתקשורת שהקרין נתניהו מדף. אני מוקיע את החד צדדיות של אמצעי התקשורת של רובם. הם לא מדווחים על ההפגנות, הם משתתפים בהם. הם מתדליקים, זה לא רק תקשורת מגויסת, זה תקשורת מגייסת. הם מתדליקים הפגנות שלעיתים הן הפגנות אלימות שאף אחד לא אומר עליהן כלום. מעולם לא הייתה התגייסות כזאת, כל כך מעוותת, רציתי להגיד סובייטית, אבל זה כבר במונחים צפון קוריאנים. שר הביטחון גנץ השמיע קולות אחרים. כשלטון מוטלת עלינו האחריות לאפשר את קיומן של ההפגנות ולהגן על המפגינים, שלצערי גם אתמול הותקפו במספר מוקדים. העימות הזה זלג לתוך הישיבה עצמה. שר התקשורת יועז הנדל אמר, גם אתה ראש הממשלה וגם אני שמחים שיש קולות שונים בתקשורת וצריך להעצים את התהליך הזה, אבל תפקידה של התקשורת לבקר אותנו. נתניהו השיב, אין ספק, יש גיוון בתקשורת המיינסטרים. אחידות כזו לא רואים במשטרים לא דמוקרטיים. הדברים האלו מגיעים יום לאחר שמחוץ למעון ראש הממשלה נראו התמונות האלה. 15,000 איש בירושלים קראו לנתניהו להתפטר. הקורונה והממשל לא מתפקד במצב הנוכחי, אני עצמאי, אני לא עבדתי 3 חודשים, אין לי ממה לחיות. אני חושב שכל האנשים פה, גם אם אין להם אג'נדה, הם פשוט אין להם יותר מה לעשות. אין לנו עתיד, אנחנו לא יודעים מה לעשות. אלפים נוספים הפגינו בקיסריה, בתל אביב ובמוקדים אחרים ברחבי הארץ. אני לא אנרכיסט, אני בן אדם מבוגר, יש לי 3 ילדים כרגע בבית, קטנים. אני חשוב לי רק הפרנסה שלהם. אתה רוצה לקרוא לי אנרכיסט? אני לא אנרכיסט. כמעט 1.5 מיליון אנשים נפגעו פה. יש פה קרוב למיליון מובטלים, כמו שאתם שומרים, המובטלים. לא יאומן שהממשלה לא מטפלת במשבר הזה. בתוך כך, בית המשפט המחוזי בירושלים פסק היום כי על יאיר נתניהו להסיר ציוץ שפרסם, ובו כתובותיהם של 3 מהמפגינים, וקריאה להפגין מול בתיהם. בהחלטה נכתב כי עליו לא להטרידם במשך 6 חודשים. אנחנו במהלך סוף שבוע, בעקבות הציוץ של יאיר נתניהו, חשופים להטרדות קשות בטלפון, לאיומים קשים ביותר, כולל אמירות של נבוא אליכם הביתה ונשרוף את הבית על המשפחות שלכם. ובעוד רבים שהפגינו אתמול, העידו כי הם לא רואים תקווה באופק, נראה שבינתיים הסוף למחאות, גם הוא נראה רחוק.